שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט דן איתכם עם עורך דין דניאל פרץ. כאן נדבר על יהדות, חברה, ערכים, היסטוריה, משפט וכל מה שביניהם. ברוך הבא לפרק הפיילוט, פרק הראשון. יאללה, מתחילים. טוב, אז הפרק הראשון שאני חייב לכם, ובגלל זה למעשה אני מתחיל את הפודקאסט, זה פרק שיעסוק בנושא הגיוס. עכשיו, אני בטוח שכל אחד מכם שמע על נושא הגיוס, מלמעלה עד למטה, תחנו אותו מכל הכיוונים, אבל מה שחסר לי, לפחות מה שאני הסתכלתי וראיתי שחסר בערוצי החדשות, ברשתות, זה בעצם היסטוריה מסודרת שמדברת בדיוק מבחינת החוק, איפה היינו, איך הגענו לאיפה שהגענו, ולא באמירות כלליות כמו דוד בן גוריון והחזון איש שסגרו הסכם ביניהם וזה היה ל400 בחורי ישיבות, והיום אנחנו הרבה יותר, לכן פטור לתלמידי ישיבות שתורתם אומנותם הוא כבר לא בתוקף, הוא לא מתאים וכו'. משהו קצת יותר עמוק על פי הסדר, איך קרו הדברים, ובפרט בגלל שאנחנו עוסקים בחוק ובמשפט חשוב מאוד כל העניין, כל ההתערבות של בית המשפט העליון בשבתו למעשה כבג"ץ, מעורבות באמת אולי התחום שבית משפט הכי מעורב בו היה הכי מעורב בו מאז קום המדינה. אולי למעט נושא ביטחון, אבל זה נושא ממש עקבי, שזה גם אולי קשור לביטחון, ולכן אני רוצה לסדר את זה מההתחלה עד הסוף. אז נדבר על כמה דברים, נדבר למעשה על ההיסטוריה של חוק הגיוס עצמו מבחינת הכנסת, נדבר בממשלה, נדבר על חוק הגיוס מבחינת בית המשפט, על החוקיות שלו בין מצד בית המשפט ובין מצד הכנסת, ואחר כך נרכז את הדברים יחד, ואני חושב שעם יותר מידע ויותר הבנה של איך הגענו לאן שהגענו, יהיה יותר קל או יותר נכון לכולנו להבין מה אפשר לעשות הלאה, מה ניתן, ואם צריך, ומה צריך בדיוק. עכשיו דיסקליימר קטן, אני ממש לא הולך לעסוק בהאם צריך חוק גיוס, לא צריך חוק גיוס, זה הוגן, זה לא הוגן, אני חושב שמספיק חומר יש בחוץ. אני גם לא, מה שנקרא, אלוהי המוסר, אני יכול לדבר על ערכים, אבל אני לא אפתח על זה פודקאסט. לא חושב שזה, יש מספיק דיון על זה בחוץ, וכל אחד והערכים שלו וזה חשוב, ומה שבעיקר חשוב זה שאנחנו כבר נמצאים בתקופת בחירות, אז קחו את הערכים שלכם, תשכנעו אנשים בחוץ מה שאתם חושבים. ושימו את הפתק בקלפי כמו שאתם חושבים, תנסו להשפיע על המדיניות, בסוף אנחנו הריבון, העם הוא הריבון. בואו נתחיל בבסיס, נתחיל בהתחלה, נתחיל דווקא בסמכויות של בג"ץ. עכשיו אין מחלוקת, כולם יודעים שחוק הגיוס נידון בכנסת הרבה, לא רק שהוא נידון בכנסת הרבה, הכנסת חוקקה מספר פעמים, לא פעם אחת, לא פעמיים, יותר. חוק גיוס למעשה שנוגע ומסדיר את העניין של תורתו אומנותו, ובית המשפט ביטל את החוק פעם אחר פעם בכל מיני דרכים, זאת אומרת זה אמת ידועה. אז השאלה היא, צריכים לשאול את עצמנו, האם לבית המשפט העליון יש סמכות לבטל חוקים? זו השאלה הראשונה. אז בשביל זה אנחנו נתחיל בבסיס. אני לא מתכוון בפרק הזה לעבור על כל הפרטים ועל כל הטיעונים המשפטיים והתיאוריות המשפטיות, כדי באמת צריך איזה כמה פרקים. באוניברסיטה למדנו שיעור חוקה, שיעור חוקה היה הקורס הראשון, הוא היה 6 נקודות זכות, והוא גם היה מספיק עמוס בשביל להיות 10, וגם זה ממש על קצה המזלג מה שהספקנו. ומאז התפתח, מאז שלמדתי עבור כמה שנים, התפתח העניין של דיני החוקה בישראל, כמה שאפשר לקרוא לזה דיני חוקה. אז ודאי שאני לא אלך לסדר את הכל, אבל אני כן אלך כן אסביר את הבסיס, על מה אנחנו עומדים כשאנחנו מדברים שהאם יש לבית משפט סמכות לפסול חוקים. אז שוב, נתחיל בבסיס. בדמוקרטיה, או בכל ממשל, לא נתחיל בכל ממשל, הריבון הוא המחוקק. כמו שאמר פעם פילוסוף נודע, חוק זה למעשה הריבון בהפעלת הכוח שלו. איך הריבון מפעיל את הכוח שלו? בזה שהוא יוצר חוק. עכשיו בדמוקרטיה מי הוא הריבון? אז זה נמצא בשם,
דמוקרטיה, העם הוא הריבון. זאת אומרת, העם לא ניתנה הסמכות להחליט, לא ניתנה בעצם למעשה הסמכות לחוקק. עכשיו, לא היינו בדמוקרטיה כמו שהיא נשמעת, שהעם מחליט, אז היינו צריכים להיפגש היום נגיד 10 מיליון איש, או בארצות הברית הם צריכים להיפגש 360 מיליון איש כל יום, או כל פעם שרוצים לקבל החלטה, וכמובן שלא נוגעים לשום החלטה גם לא בעוד 100 שנה, אם 360 מיליון איש יושבים יחד. אז בעצם מה שיצרו זה מערכת של דמוקרטיה ייצוגית, וככה זה בכל דמוקרטיה בעולם, שבה אנשים יוצאים פעם בכמה שנים לבחור את הנציגים שלהם לבית הנבחרים. בישראל זה הכנסת, בארצות הברית זה קונגרס, כל אחד במקום שלו, בית הנבחרים, ומכוח האמון שנתנו הציבור באותם נבחרי ציבור, נבחרי הציבור יושבים, והעבודה שלהם זה למעשה, העם מדבר באמצעות הכנסת, והכנסת איך מדברת? הכנסת מדברת באמצעות חוקיה. הכנסת לא מדברת, חבר כנסת אין לו שום פריבילגיה, הוא אזרח לכל דבר. הדבר הכי שיש לחבר כנסת יותר מכל אזרח אחר זה שהוא ביחד עם חברי כנסת אחרים הוא יכול לחוקק חוקים, וברגע שהוא חוקק חוק, יש חוקים שצריך רוב של 61, יש חוקים שאפילו ברוב מזדמן, אפילו היו רק 50 אנשים בכנסת באותו יום, 30 הצביעו בעד, 20 הצביעו נגד, זה גם כן חוק שעבר, וזה הדרך שבה הדמוקרטיה מתנהלת. יפה. עכשיו, איפה נכנס בית המשפט? בית המשפט נכנס בשלב הבא, אחר שיש חוקים. מי יבדוק שהחוקים האלה מיושמים כמו שצריך? מי יבדוק את הפרשנות של החוק? כתוב בחוק, למשל, אדם שרצח את חברו צריך עונש מוות או צריך לשבת בכלא. מי יבדוק שהבן אדם הזה אכן נכלל בכללים של רצח? אולי הוא הרג בשוגג, אולי הוא בהריגה. אז מי יבדוק את הדברים האלה? או שיש מחלוקת בחוק בין שני אנשים, חתמו חוזה מסוים, זה אומר קולה שלי וזה אומר קולה שלי, מי ידון, מי יפסוק? פה נכנס בית המשפט. בית המשפט הוא מה שנקרא הפרשן המוסמך של החוק. הכנסת מחוקקת את החוקים, בית המשפט הוא צריך לבדוק שהחוקים מיושמים כמו שצריך. כל כוחו של בית המשפט. לבית המשפט אין שום סמכות אחרת, כי בית המשפט למעשה אלו אפילו לא שליחים שלנו, אנחנו לא בוחרים את השופטים ישירות. הם למעשה, כמו שאת ראש הממשלה אנחנו לא בוחרים, ואת השרים, והם פקידים, הם צריכים לעשות את העבודה שהוטלה עליהם. ככה גם בית המשפט צריך לעשות את העבודה שהוטלה עליו. לא אכנס להפרדת הרשות השופטת מהרשות המחוקקת ומהרשות המבצעת והממשלה בפרק אחר. אבל זה בוודאי, זה צריך להיות ברור. בית המשפט כל סמכותו נובעת מהחוק. יפה. עכשיו, אם כל סמכותו נובעת מהחוק, התשובה היא ברורה למעשה. איך הוא יכול לפסול חוק? בית המשפט חי מהחוק. איך הוא יפסול חוק? מכך יש שתי אפשרויות. אוקיי, האפשרות הפשוטה זה שיש חוק שסותר חוק. עכשיו, זה כמעט, בישראל כמעט אני לא זוכר שיש מציאות שבית משפט פסל חוק בגלל שהוא סתר חוק אחר. אבל לפעמים קורה שהכנסת, לעתים מאוד נדירות, כן? לעתים מאוד מאוד נדירות, קורה שהכנסת מחוקקת חוק אחד, ואחר כמה שנים מחוקקת חוק אחר, ולכאורה החוקים עומדים באיזושהי סתירה. ובית המשפט, קודם כל תפקידו, הוא לעולם לא ישר לפסול חוק, הוא צריך לכבד את הכנסת, הכנסת מכוחה הוא חי. לכן הוא ישתדל בשיא ההשתדלות שהוא יכול לפרש את שתי החוקים בהלימה, זאת אומרת שהם לא יסתרו אחד את השני, לסדר את הקוביות שזה יעמוד בצורה יפה. אם אין לו שום ברירה והוא לא מצליח בשום דרך להגיע למצב שהוא מסביר את שתי החוקים באופן הגיוני, בהתאמה לדיונים שהיו בכנסת, לדברי ההסבר, לכל ההליכים שקרו מסביב בכנסת, והוא עדיין לא מצליח להגיע להסדיר את שתי החוקים, אז הוא צריך לבטל את אחד מהחוקים, בדרך כלל את החוק הישן, כי ההנחה היא שאם הכנסת חוקקה חוק חדש, היא כנראה ידעה מה היה בחוק הישן, פשוט שכחה להגיד שצריך לבטל. אוקיי, אבל זה, כמו שאמרתי, זה כמעט לא משתמשים בזה, אני לא זוכר שהמקרה שבית המשפט ביטל חוק בגלל חוק אחר. אוקיי, אז מה האפשרות שבגללה כן באמת בית המשפט יכול לפסול חוקים? אז פה אנחנו נכנסים למה שנקרא חוקה, או חוק מסדר גבוה. כאשר יש חוק מסדר גבוה, שמי שחוקק אותו זה כמובן הכנסת. הכנסת אמרה, זה חוק חשוב, שאני לא רוצה שחוקים אחרים יסתרו אותו. פה בית המשפט צריך בעצם לשמור על מה שהכנסת בעצם אמרה לו. הכנסת אמרה לו, תשמור על החוקים מהסדר הגבוה. ולכן אם יש חוק שסותר את החוק מסדר גבוה, הוא אוטומטית, מה זה אוטומטית? בית המשפט צריך להכריז שהוא בטל בגלל שיש חוק יותר גבוה. עכשיו, מהו חוק יותר גבוה? חוק יותר גבוה הוא חוקה.
עכשיו זה צריך להיות מאוד ברור. בישראל אין חוקה. בישראל מבחינת הכנסת אין חוקה. מעולם הכנסת לא התכנסה ואמרה, הנה סדרת החוקים העליונים שאנחנו רוצים לשים, אוקיי? והם יהיו החוקה, הם יהיו החוקים העליונים, וכל חוק שיסתור אותם, הוא יהיה חוק בטל. מעולם לא קרה כזה דבר. רק לשם השוואה, בארצות הברית שחוקקו חוקה, זה היה קודם כל פולמוס אדיר בכל ה-13 של המדינות אז, שרצו להצטרף בעצם מ-13 מדינות פרטיות ל-United States, לארצות המאוחדות של ארצות הברית, של אמריקה. ואנשים נרצחו בהליך הזה, מרוב אנשים הבינו מה הולך פה, זה היה הליך מכונן. ואני חלילה לא מאחל לאף אחד, אבל זה עד כדי ככה היה חשוב. ובסוף כשניתנה חוקה, החוקה הזאת, לשנות אותה, לא שונתה במשך הרבה זמן, במשך 250 שנה, בקושי שונתה החוקה, כי קשה מאוד לשנות חוקה איך עושים חוקה. בדרך כלל משריינים אותה, שצריך נגיד 2/3 מכל בית הנבחרים, הם צריכים להחליט שהם רוצים לשנות את החוקה. עכשיו זה קשה מאוד להשיג 2/3, וצריך בישראל נגיד ל-80 חברי כנסת שיצביעו לשנות גם משהו מאוד יסודי. ולכן עד שמתקנים חוקה, זה הליך, החוקה היא בסיס, היא משהו יציב, היא משהו שהציבור יודע שקיבלו אותו, זה נעשה בטקס חגיגי, בדרך כלל בקום המדינה. עכשיו את כל הנקודות האלה כמובן זה אמת ידועה, אבל גם פרופסור גביזון, רות גביזון, שיצא לי לפגוש אותה רק פעם אחת, היא נפטרה בקורונה, פגשנו אותה ממש תקופה לפני בדיוק נכנסתי לאוניברסיטה, והיא כתבה ממש על הנושא הזה בעריכות ובצורה ברורה, וזה בעצם מוסכם על הכנסת, רק לא מוסכם על בית המשפט כמו שנגיד. אוקיי, אז בכל זאת אבל צריך לדעת שבישראל כן נעשה ניסיון רציני, אמיתי, ליצור חוקה. במגילת העצמאות שכולנו מכירים בה' באייר, שבן גוריון מכריז על הקמת מדינה עצמאית בארץ ישראל, ובאותו מסמך, אתם יכולים גם לראות, תפתח במגילת העצמאות, הוא מזמין את כולם לאספה המכוננת, בעצם לבחירות דמוקרטיות מלאות, לאספה המכוננת, שבאספה המכוננת בעצם תיכתב החוקה. זה כל כך אירוע היסטורי שבן גוריון, כמה שהוא שונא את בגין, הוא התייחס אל בגין, אל האצ"ל וגם אל הלח"י, שמיר, התייחס אליהם כממש אויבי המדינה, כטרוריסטים, אנרכיסטים. הוא רדף אותם, רצה את בגין ודאי, כלא זה המקרה הטוב מה שהוא רצה לעשות. וכשהוא מכריז על האספה המכוננת, בגין יוצא מה שנקרא מהמחבוא, והוא רץ לבחירות. הוא בא, הוא נבחר כציבור, הוא מגיע, הוא מקבל מספר לא מבוטל של מנדטים, והוא נכנס לכנסת. הוא נבחר, ברגע שהוא נבחר על ידי הציבור, אפילו בן גוריון מבין. אני לא יכול לגעת בזה, זה מה שהציבור בחר. וככה נעשית האספה המכוננת, תראו את זה אירוע היסטורי. ומתכנסת האספה המכוננת, מגיע הנשיא הראשון, חיים ויצמן, הוא פותח בנאום גדול, תכתבו האספה המכוננת בגוגל, תראו ככה כמה פרטים, זה מספיק, על זה לבד שתי פרקים אפשר לדבר על קום המדינה, השלבים האלה ממש. ויושבים, אבל אנחנו נמצאים ברגע שהכרזנו, ברגע שבן גוריון הכריז על העצמאות, אז כבר באו לאכול אותנו, כל האויבים, השכנים הנחמדים שלנו מסביב באו לשחוט אותנו, אז לא היה פניות לכתוב חוקה, ואז התקבלה החלטה, מה שנקרא החלטת הררי, שזה של חבר הכנסת הררי, שזה בעצם הדבר היחיד שכמעט זוכרים ממנו, מפלגה קטנה, והוא בעצם אומר, זה לא הזמן המתאים, אנחנו לא מצליחים להגיע להסכמות, יושבים כמה חודשים, לא מצליחים להגיע להסכמות, בוא נחליט שאנחנו צריכים לנהל את המדינה, ויש דברים יותר חשובים לעשות כרגע, ואנחנו לאט לאט נכתוב את החוקה, נסכים על משהו, נכתוב אותו, חוק יסוד הממשלה, ככה הממשלה, זה הסמכויות שלה, זה הדבר שהיא צריכה לעשות, חוק יסוד הכנסת, איך עושים בחירות לכנסת, פעם בכמה זמן, וכולי, מי ראוי לבחור, מי לא, כל מיני דברים כאלה. וברגע שיהיה לנו מספיק חוקי יסוד שכולנו מסכימים עליהם, נעשה טקס חגיגי, ונכריז, הנה החוקה. עכשיו ברעיון, זה היה בעצם נסיים מלחמת העצמאות, נתאפס על עצמנו, נגיע להסכמות, ונכריז חוקה, אבל בישראל כמו בישראל, לא חוקקו שום חוקה, לא היה ולא נברא, ובעצם אנחנו היינו בלי חוקה. וכל הזמן הזה, בעצם מ-1947, 48, כשכבר התחילו, שהבינו שכרגע אין חוקה, עד 1995, נגיע לדבר על זה, לא היה ספק בבית משפט עליון לשופטים לאף אחד
בית המשפט לא יכול לבטל חוקים. הוא לא יכול לבטל חוקים, הוא גם לא יבטל חוקים. הוא לא יבטל החלטות ממשלה שהם עומדים בסתירה לחוק, זה כן, אבל לבטל חוקים זה משהו שאין, כי אין חוקה, כולם הבינו את זה שאין חוקה. ובאמת, גם חוק הגיוס בין היתר הגיעו יחד עם דברים אחרים לבית המשפט בעתירה לבטל או לשנות וכל מיני. בית המשפט אמר, מה אני הכנסת? מה אתם רוצים ממני? מה הסמכות שלי, מאיפה היא נובעת? מהחוק. אין לי חוק עליון, אין לי חוקה שאני יכול מתוכה להגיד לכנסת מה שאתם עושים זה לא תקין לפי הכללים שאתם קבעתם בחוק העליון. הוא גלגל את כל העותרים מהמדרגות, פשוט לא התערב, זה היה מאוד פשוט. אבל דברים השתנו. דברים השתנו כאשר נכנס, מי שאני בוודאי מאמין שכולכם שמעתם עליו, פרופסור אהרון ברק, היה באוניברסיטה העברית, באמת אדם גאון, אחר כך היה יועץ משפטי לממשלה, ואחר כך הוא נכנס כשופט בית משפט עליון לכנסת תחת השופט שמגר, ובהמשך הוא גם נהיה נשיא. עכשיו, ב-1993 עובר חוק יסוד בכנסת, דיברנו על חוק יסוד, בעצם פרקים לחוקה, שאותו מעביר אחד בשם אמנון רובינשטיין ועוד כמה חבר'ה מהליכוד. ובעצם ממש זכויות מאוד דלות יש שמה, עובר חוק. ומוגשת עתירה, גם כן באותה שנה, קצת אחר כך, מוגשת עתירה שנקראת בנק המזרחי, אוקיי? ב-1993. בית המשפט לא נותן החלטה מיד בעתירה, הוא מחכה בשביל מה? הוא מחכה שהשופט מנחם אלון, שהוא מה שנקרא קונטרה הימנית, גם היה שופט מאוד חריף, שהיה בקלות עולה על התעלול שבית המשפט הולך לעשות מיד אחר כך. הוא לא רוצה לתת את הפסיקה של מנחם אלון של שנה, אז הוא מחכה, 1995, ובאותו שבוע של רצח רבין, זאת אומרת בתוך השבעה של רצח רבין, אולי שבוע אחר כך, בתוך השבועיים לרצח רבין, בית המשפט העליון מפרסם פסיקה. עכשיו מה זה מפרסם? אף אחד, תחפשו בעיתונים, אולי דעה תפס איזה משבצת קטנה. המדינה הייתה בסחרחורת מוחלטת, רצח ראש ממשלה מכהן, שגם היה מנהיג של ציבור לא מבוטל במדינת ישראל, חצי מהציבור. ואז בית המשפט החליט לפרסם את הפסק דין. עכשיו זה פסק דין אבסורדי. מה פסק דין אומר? פסק דין אומר שבית המשפט העליון בישראל הוא מכריז על החוקה. לא פחות ולא יותר, ממש ככה. אהרון ברק היה אצלנו באוניברסיטה, ושאלו אותו גם על העניין הזה, והוא אמר, כמעט במילים שלו אני אומר, הוא אומר, הרגשתי את משק כנפי ההיסטוריה, דוחפים אותי להכריז על החוקה. עכשיו, כמה שזה אבסורדי. קודם כל, זה צריך להיות מאוד ברור. אין שום מדינה בעולם שבית משפט העליון מכריז על חוקה. זה כל כך אבסורדי, כי אם בית משפט העליון יכול להכריז על החוק העליון, אז זה לא דמוקרטיה, זה אולי יורוסטוקרטיה, אני יודע, אריסטוקרטיה אולי, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל זה ודאי לא דמוקרטיה, העם צריך להכריז על חוקה באמצעות מישהו בחר בו. זה אין שאלה בכלל. ובית המשפט העליון פה במדינת ישראל מכריז על חוקה, הוא אומר, כן, חוקי היסוד עכשיו השתכללו לחוקה. אני אומר שהם עכשיו השתכללו לחוקה. עכשיו, למה אני אומר שהם עכשיו השתכללו? זה השלב הראשון, קודם כל שהוא חושב שיכול להכריז על חוקה. דבר שני, למה אני חושב שהם השתכללו? בגלל שעכשיו חוקק חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ובעצם נותן זכויות לאנשים במדינה, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, נדבר על השנייה, אבל נותן מספר זכויות, לא בגדיל, ודאי לא מה שבית המשפט עשה, כמו שנדבר עליהם, ובגלל שהוא נותן מספר זכויות, אומר בית המשפט, אומר אהרון ברק, אז עכשיו הושלמה החוקה, ככה בית המשפט מכריז, והצטרפנו למדינות הנאורות, כן, הכוונה למדינות הדמוקרטיות המערביות הליברליות, ולכן עכשיו אני יכול להכריז על חוקה, ועכשיו, מעכשיו, אם יהיה חוק שיסתור את החוקה, יש לנו אפשרות גם כן לפסול את החוק, כאשר זה יגיע, אנחנו נחליט. עכשיו, כמה דברים על הפסק דין הזה. בואו נדבר שנייה על הפסק דין עצמו, על השופטים. השופטים בעצמם לא הבינו, רובם לא הבינו מה מדובר, אוקיי? חוץ מהשופט משלל חשין, שהוא ממש ישב ודיבר על זה בצורה ברורה. השופט שמגר, הנשיא, כמובן הבין, הוא היה חבר של אהרון ברק. ואולי עוד שני שופטים, היו שופטים שלא הבינו, השופט טל למשל חתם על פסק הדין. ואחרי כמה שנים שדיברו איתו על מה שנקרא, זה קוראים פסק דין הזה, פסק דין המזרחי, המהפכה החוקתית, ככה קוראים לזה, ושאלו אותו למה חתם, אם אתה מתנגד לפסק דין, אז למה חתמת עליו? אז הוא אמר, תשמעו, אני קיבלתי תיק, היה פה החלטת ממשלה, לא זוכר בדיוק את הנקודות, אבל היה פה איזו החלטה שהיא פסולה, שהיא לא עמדה בדברים שנצרכים בשביל שההחלטה הזאת תתקבל. אחד ועוד אחד, שווה פסילה. אמרתי שההחלטה הזאת פסולה. ראיתי שחברים שלי, כולל אהרון ברק ושמגר, הגיעו לאותה מסקנה. יופי, חתמתי.
אני עכשיו אקרא אוביטר של 250 עמודים, כן, הפסק דין המזרח הוא איזה 300 ומשהו עמודים. אני עכשיו הולך לקרוא פילוסופיה וזה, זה לא רלוונטי. בית משפט בכלל, בעיקרון, בית משפט לא אמור לכתוב אוביטר. אתה, יש לך שאלה, בית המשפט, הוא, כמו שאמרנו, מכוח החוק, הוא בודק אם החוק מתאים, הוא לא מתאים, אתה לא כותב איזה חוק יכול להיות מתאים, יכול להיות ראוי, מה יקרה במקרה אחר שלא מדובר פה. ואוביטר זה לא רלוונטי לפסיקה. רק אחר כך הבנתי במה מדובר, וחבל שחתמתי מה שנקרא. אז זה דבר ראשון על הפסק דין. עכשיו, דבר שני, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בוא נדבר עליו בקצרה ממש, הוא בעצם היה איזה 10 שנים בכנסת, הוא כל פעם עלה ונדחה, עלה ונדחה, עלה ונדחה, כל פעם מישהו אחר דחף אותו, בעיקר אמנון רובינשטיין, פרופסור רובינשטיין. ובין הסיבות שהוא נדחה זה בגלל שרצו לכתוב בו בהתחלה, נגיד, מדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, והדתיים והחרדים ממש כעסו ערומן, אנחנו מדינה יהודית. גם מגילת העצמאות לא כתוב מדינה דמוקרטית, כתוב מדינה יהודית. אז קודם כל מדינה יהודית. אז הגיעו לפשרה, כתבו יהודית ודמוקרטית. ואז רצו לכתוב שוויון בחוק. החרדים והדתיים אמרו, על גופתנו, זה שוויון. השוויון זה ערך על אצלנו במדינה, יש לנו ערכים יותר חשובים, יש לנו ערכים אחרים, יותר חשובים. אז השוויון זה לא ערך על, אל תשים שוויון בחוק. הוציאו אותם לשוויון החוצה. אוקיי, אין שוויון בחוק. אחר כך אמרו להם, רגע, אבל אם זה יחול, כבוד האדם וחירותו וכל הדברים האלה, זה יתחיל לחול גם על הצבא, יתחיל לחול גם על בתי הדין הרבניים, תגידו שזה כן פוגע בכבוד, לא פוגע בכבוד. לא, בשום פנים ואופן. אז אמרו להם, אוקיי, בואו נוסיף סעיף בחוק, שהחוק יחול רק על דברים שיבואו אחר כך, לא על חוקים שקדמו. אוקיי, וכן הלאה, ככה, צמצמו את החוק. בסוף, מתי העבירו את החוק? היה ערב בחירות, לא אירוע היסטורי, לא שום דבר. בכלל לא היו מספיק אנשים בכנסת, היו 50 איש, 60 איש אולי בכל הכנסת. ואז החוק עבר ב-32 בעד ו-27 נגד. זאת אומרת, דיברנו על חוקתי, שזה אמור להיות משהו שהוא עקרוני וחשוב. החוק הזה עבר כמו חוק רגיל, אין לו אפילו ריח או טעם חוקתי. ובכל זאת, זה לא מנע מבית המשפט להגיד, שימו לב, שהחוק הזה הוא חוקתי. הוא עליון לכל חוקי הכנסת, אחד. 2, שהחוק הזה הוא מחייב אותנו בשוויון, כי איך אפשר לעשות כבוד האדם וחירותו, איך אפשר לתת לבן אדם כבוד וחירות אם זה לא שוויוני? קודם כל אפשר, אבל בית המשפט אומר אי אפשר, אבל הכנסת הוציאה את המילה שוויון החוצה, לבית המשפט זה לא מפריע, אוקיי? ודבר שלישי, בית המשפט אומר, אני מכריז שהחוק הזה הוא חוקה, הוא ממש חוקה, ואני יכול לפסול מכוחו חוקים אחרים. בית המשפט מכריז לזה. עכשיו, בכל זה מתי נעשה? באותו שבוע של רצח רבין, הציבור בכלל לא ידע, לא שמע, לא ראה. בית המשפט הוא עושה מה שהוא רוצה, מה שנקרא. אוקיי? זה לא נגמר פה, זה ממש לא נגמר פה. בהמשך בית המשפט מתחיל לעשות קולות שיפסול חוקים, והוא גם כן מתחיל לפסול חוקים. ומפה, מכאן, מהפסק דין המזרחי, מפה בית המשפט שואב את הסמכות שלו לפסול חוקים במדינה. היום כבר יש לו שאיבות אחרות, מקומות אחרים, כי להזדמנות אחרת נדבר על זה, אבל בגדול מפה הוא שואב את החוק. אוקיי. עכשיו נעשה שנייה אתנחתה קצרה. אמרו לי שאם אני מדבר הרבה ברצף אז אנשים מאבדים אותי, אז נעשה אתנחתה קצרה. כמו שאתם יודעים זה פרק הפיילוט. יש לי כל כך הרבה דברים בקנה. אני הולך בעזרת השם לדבר על כל המפלגות, לתת תעודות זהות לכל המפלגות, מה היה, מה לא היה, מי זה מי, מה ההבטחות, ועוד לדבר על מלא דברים חוקיים שאתם חלק מכירים אולי מהפריזמה האזרחית. ואני באמת, המטרה של הפודקאסט הזה היא... אני רוצה להעלות את הרמה של השיח. זאת אומרת שאנחנו נדבר קודם כל על עובדות, שנדבר קודם כל על דברים קיימים, שנדבר על נכון, לא נכון, חוקי, אוקיי, מה נעשה, מה לא נעשה, שנדבר על מקורות ביהדות, על היסטוריה שקרתה, שהביאה אותנו לכל מיני מקומות שאנחנו נמצאים. כן, שיש לבן אדם היסטוריה ביד, גם של המון שנים, והוא לא טורח להתעמק בה, הוא בהכרח יחזור על הטעויות שלו, כן? ההיסטוריה זה חשוב, החוק זה חשוב, היהדות זה חשוב, לדבר על הערכים במסגרת נכונה ולא במסגרת של התנגחות, כמו שקיים, שזה המערך שהיום תופס בכל רשתות החדשות, 12, 11, לא משנה, עכשיו, לא משנה איפה. לכן מה שאני מבקש מכם, אם תוכלו להעביר את הפודקאסט הזה הלאה לעוד אנשים, להמליץ עליו, בעיקר, ואם, כן, מה שנקרא, אם נהניתם, ספרו לחברכם, אם לא נהניתם, ספרו לי, אני אשמח לקבל מכם תגובות, גם חמות וגם הערות, גם בעין וגם באלף, בשביל שהפודקאסט הזה יהפך באמת למשהו שטוב, שכיף לשמוע,
שהוא מעניין ושהוא עונה על הצרכים שלכם, בסוף אתם הצרכנים, ואני באמת רוצה לתת לכם ממה שיש, מה שיש לי, בשביל שתהנו ובשביל לפתח את השיח. אוקיי, אז בואו נעשה סיכום קצר על מה שאמרנו עד עכשיו. לבית המשפט אין סמכות לפסול חוקים, כי אין חוקה במדינת ישראל. בכל זאת, בית המשפט ב-1995, בסמוך לרצח רבין, הכריז בעצמו על החוקה. הוא הכריז על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שחוקק מה שנקרא ברוב מזדמן, לא ברוב מוחלט, לא ב-61, לא ב-80, ב-31 נגד 25, 23, 27, לא זוכר. הוא הכריז עליו כחוק חוקתי ועליון, ומכוחו הוא גם יכול לפסול חוקים. ומכאן, כשאנחנו שואלים את השאלה אם לבית המשפט יש סמכות לפסול חוקים, התשובה היא חד משמעית לא, אבל בית המשפט הקנה לעצמו שלא בסמכות, הוא הקנה לעצמו את הסמכות לפסול חוקים. אוקיי, עכשיו, כן, ואני שוב מדגיש, אין שום מקום כזה בעולם שככה עובד בית המשפט, שהוא מכריז על חוקה, ויש חוקים שהם לא חוקתיים, חוקקו ברוב מזדמן שפתאום הופכים לעליונים, אין כזה דבר בשום מקום בעולם, לא את זה ולא את זה. בוודאי לא שבית המשפט מכריז על חוקה, כן. אוקיי, עכשיו נעבור לחוק הגיוס, לגלגול של חוק הגיוס. אז בואו נחזור להתחלה. כולם מכירים את הסיפור, בן גוריון, בקום המדינה, החרדים כן מתגייסים בהתחלה, ואז נהיה קצת גם בצבא, והחזון איש אומר לבחורי ישיבות אתם תתגייסו, בן גוריון קורא לו וכולי, מפה לשם מגיע מה שנקרא פטור תורתו אומנותו. לא היה הרבה בחורי ישיבות אז, בקום המדינה, לא היה הרבה אנשים באופן כללי במדינה, אבל בחורי ישיבות לא היה הרבה. ובעצם מה שכתוב, מה שניתן זה בעצם החלטה ששר הביטחון יכול לתת לאנשים פטור לפי הקריטריונים שהוא יקבע. אוקיי, זה מה שכתוב בחוק, שר הביטחון יכול לתת זה. וככה היה הסדר מקום המדינה עד 1986. וגם אחר כך. ב-1986 מגיע אדם בשם יהודה רסלר, שהוא קצין בצה"ל, ברוך השם, יש הרבה קצינים. והוא עותר לבג"ץ, ואומר לבג"ץ, תקשיבו, זה לא בסדר שככה שר הביטחון נותן להם פטור, נותן לאנשים פטור של תורתו אומנותו. עכשיו, בית המשפט, אז כבר, אני חושב שאהרון ברק נמצא, אבל אז בפעם הראשונה הזה בית המשפט מסכים לדון. עד אז בית המשפט בכלל לא היה מוכן לגלגל את העותרים מהמדרגות כמו שצריך, הוא אומר, מה לך איזה, מה שנקרא זכות עמידה, מה לך ולזה שהכנסת עושה משהו לא עושה משהו, יש לך בעיה עם הכנסת? לך תגיד לכנסת שתבחר אחרת, היא לא סתרה איזה חוק, מה אתה מגיע פה לבית המשפט? וגם אם סתרה איזה חוק, בוא תראה לי שזה פוגע בך, כאילו שאתה בא ואתה עותר לי, אוקיי. ובכל מקרה בית המשפט דן, ומה שהוא קובע בבית המשפט הוא כבר עושה קולות, חריקות מה שנקרא, והוא אומר, תקשיב, עכשיו אין מספיק זה לא יותר מדי בחורי ישיבות, זה לא כזה פוגע, רוב הציבור מתגייס, אם יהיה מלא בחורי ישיבות אנחנו נצטרך לחשוב על זה. וככה ב-1997, אחרי המהפכה החוקתית שדיברנו עליה ב-1995, בית המשפט מגיעים אליו, עותרים גם כן משום חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בית המשפט אומר, תקשיבו, זה כן קצת פוגע בחוק, אבל לא ברמה שאני בגלל זה אפסול את החוק, רק בגלל זה, אבל יש פה איזה עוד כלל שחשוב לדעת. מה הכלל? הכלל נקרא חוק ההסדרים הראשונים. אם אתה רוצה לקבוע משהו שמשפיע על הרבה אנשים בחוק, אז אתה צריך לקבוע את זה בחוק של הכנסת. אתה לא יכול להציל את הסמכות הזאת לשר שיעשה את זה, או לפקיד, מה שנקרא שיקבל החלטה גדולה בשביל הציבור. אתה לא יכול להציל את הסמכות. הסמכות זה משהו שמשפיע על הרבה אנשים. הכנסת צריכה לקבל. עכשיו, יש היגיון בדברים, אבל שוב, לבית המשפט אין סמכות להחליט מה כן ומה לא. הסמכות שלו נובעת מהחוק. הכנסת מעולם לא קבעה מה יהיה בהסדר ראשון, מה שנקרא, בחוק, מה יהיה בהסדר שני, במשהו שנותנים לשר לקבוע. היא אף פעם לא קבעה את זה, אז בית המשפט אין סמכות לקבוע. עכשיו, יותר מזה, יש הרבה החלטות שפקידים מקבלים וממש משפיעים על כולנו. הרבה החלטות למשל של הטבות מס או הטבות הכנסה, כל מיני כאלה. הכנסת מאצילה את זה לאוצר, או מאצילה את זה לרשות המיסים. רשות המיסים כותבת נוהל, או האוצר כותב נוהל. והנוהל הזה משפיע על מיליוני אנשים במדינה, באלפי ולפעמים עשרות אלפי שקלים בחודש, וזה לא עובר בחוק, זה משפיע על כולם, וזה לא עובר בחוק. אבל פה פתאום בית המשפט אומר כלל ההסדרים הראשונים. עכשיו שוב, בית המשפט פוסל חוק, הוא פוסל חוק, בגלל אפילו לא בגלל החוקה אפילו, אלא הוא פוסל חוק בגלל כלל חדש שהוא המציא, שאין לו שום מקום בחוק, שהוא קורא לו כלל ההסדרים הראשונים, כן? כמו שאמרנו, בית המשפט יש לו
יש לו בעיות, יש לו בעיות. אוקיי, אז הכנסת היא, לדעתי עושה טעות, אבל היא אומרת, אוקיי, אם בית המשפט אומר שזה לא בסדר, אנחנו נחוקק חוק חדש. עכשיו הכנסת לא מזלזלת בזה, היא עושה את זה באמת בשיא הרצינות. היא לוקחת שופט מבית המשפט העליון, דיברנו על השופט צבי טל. היא לוקחת אותו שישב בראש הוועדה. השופט צבי טל הוא אדם דתי, ירא שמיים, הוא מבין ככה את המורכבות. איתו יושב, אני חושב, אז הרצוג, הנשיא שלנו היום, אני חושב, הוא יושב איתו, הוא המזכיר המדינה או משהו כזה, או היועץ המשפטי, לא זוכר, לא היועץ המשפטי, המזכיר המדינה. יושב גם כן יעקב ויינרוט, אחד העורכי דין המפורסמים בארץ, גם כן יושב איתו בוועדה, ועוד יושבים עוד רבנים חרדים ונציגים וכל מיני, וגם אז חשוב לספר, רק להבין כמה חדש תחת השמש, גם אז יש הפגנות נוראיות בציבור החרדי, ויש מלחמות בין רבנים, חלק שולחים ברכות לוועדה וחלק ממש מאיימים שהם יהפכו את המדינה, ואיך אתם עושים שיתוף פעולה עם הצבא לגייס בחורי ישיבות וכו'. גם אז אין חדש תחת השמש. עד הם לא הפלג הירושלמי, אני לא עליהם שם עדיין, אבל בסדר, עניין של מיתוג מה שנקרא. אוקיי, ב-2002, אחרי כמה שנים, הוועדה מגיעה להחלטה, היא מחוקקת ומעבירה לכנסת חוק לאחר המלצות, והכנסת מחוקקת את החוק הזה, זה מה שנקרא חוק טל. עכשיו, איך שחוק טל מחוקק? הוא עוד לא סיימו לעשות קריאה שלישית, כבר מונחת בבית המשפט, בבית המשפט עליון מונחת עתירה לבטל את החוק. עכשיו אני אספר לכם בפנים איך שזה עובד. יש כל מיני אנשים שיש להם אינטרסים, גופים, כל מיני, שהם אומרים אנחנו כוח בכנסת, אנחנו נעשה את הדברים שלנו דרך בג"ץ. והם רוצים אבל שהעתירה תיקרא על שמם, הם רוצים שהם יהיו ראשונים, שההליך העיקרי יתנהל מולם. אז הם כבר מכינים את כל העתירה, מכינים אותם, ממש כל המסמכים למעלה למטה, כולל דברים עתידיים שמשערים שיקרו, והם יושבים בבית המשפט ככה מול המזכירות, או עומדים מול המזכירה, ומחכים שהם יראו במסך שהכנסת העבירה בקריאה שלישית את החוק. וברגע שהחוק עבר בקריאה שלישית, ההצבעה, יושב ראש הכנסת נותן עם הפטיש ואומר החוק עבר, הם מניחים את זה ישר מול המזכירה בשביל שהם יהיו הראשונים, והעתירה תיקרא על שמם, והם ינהלו את עיקר העתירה מול בית המשפט. ממש יש מונדיאל עולמי ויש מונדיאל בישראל לפסול חוקים. יפה. עכשיו, איך שעובר חוק טל, מוגשת העתירה, ובית המשפט כמובן דן בעתירה, תחת אהרן ברק, והוא אומר, החוק הוא עושה חלק דברים טוב, חלק מהדברים הוא עושה לא טוב, ואני לא בטוח שהחוק יעבוד, אומר בית המשפט. בוא נראה אם הוא יעבוד. אם הוא יעבוד, נאשר אותו. אם הוא לא יעבוד, לא נאשר אותו. עכשיו, שתי דברים. הכנסת חוקקה את החוק להוראת שעה. למה היא עשתה הוראת שעה? כי היא אמרה, אני לא בטוחה שהחוק הזה, כמו שהוא, יעבוד. אז אני שם בהוראת שעה בשביל לחייב את עצמי למעשה, שעוד נגיד 5 שנים, לפני שהחוק יתבטל, אני אצטרך לשבת ולקבל החלטות. לשפר את החוק או לשנמך את החוק, מה שנקרא, בשביל שיעמוד בתנאים שמתאימים. אז אוקיי. עכשיו בית המשפט אומר, אוקיי, אני לא מבטל את ההוראת שעה, בסדר? בוא נראה אם החוק עובד, ניתן לו הזדמנות. עכשיו צריך להבין דבר מאוד חשוב. בית המשפט, גם אם יש לו סמכות, בוא נניח שהייתה לנו חוקה, ונניח שבחוקה היה כתוב המילה שוויון, ונניח שעניין הגיוס פוגע בשוויון של האנשים. זה גם לא מדויק, נגיע לזה בהמשך, אבל נניח שהוא גם פוגע בשוויון, וזה מצדיק את הבטלות של החוק, זאת אומרת שאנחנו גם מניחים שמה שהכנסת עושה, זה לא מספיק לסדר את עניין השוויון. נניח שכל הדברים האלה נכונים, כמו שאמרנו, שום אחד מהדברים האלה לא נכונים, אבל נניח שכולם נכונים. גם במקרה שכולם נכונים, שאתה רוצה לפסול חוק, אתה צריך להסתכל על החוק, וצריך להסתכל על החוקה, ולהגיד האם זה עקרונית סותר, האם כתוב בחוק משהו שהוא סותר. אתה לא יכול להגיד, בית המשפט לא יכול להגיד, זה סותר כי לא מפעילים אותו נכון. זה סותר כי הוא לא יעיל מספיק. לא בשביל זה פוסלים חוק. חוק פוסלים כשהוא סותר את החוקה. אם הוא לא סותר את החוקה והבעיה שהממשלה לא מפעילה אותו כמו שצריך, אז תוציאו צווים לממשלה שאפילו אותו כמו שצריך. אתה לא פוסל חוק בשביל זה. אבל בית המשפט, כמו שאמרנו, כבר המציא את החוקה, המציא את כלל הסדרים הראשונים, עכשיו הוא המציא שהוא יכול לפסול חוק אם הוא לא פועל כמו שצריך. אוקיי, זה קורה ב-2002 שהחוק עובר. ב-2002 מוגשת העתירה, בית המשפט אומר, כרגע אני לא מבטל. ב-2007 שוב מוגשת העתירה על ידי אותו אחד, יהודה רסלר, שאתם זוכרים אותו מהעתירה ב-1986, והוא עדיין חי אגב, הוא עוד מגיש עתירות. ובית המשפט מחכה עם העתירה הזאת עד 2012 כמעט. זאת אומרת, 5 שנים זה מוטיב שחוזר על עצמו, כמו שראינו במזרחי, שהוא חיכה 2 עד שמנחם אלון יצא,
לכאורה גם לפרסם את זה מיד אחרי רצח רבין, וקרה בעוד מקומות. בכל מקרה, ב-2012, תחת הנשיאה בייניש, בית המשפט אומר, החוק הזה, אני לא מאשר להאריך את החוק הזה יותר, כי החוק הזה פוגע בשוויון ופסול. עכשיו, חשוב גם לדבר על השופטים שהיו שם, חוץ מהנשיאה בייניש. היו שם 2 שופטים דתיים שהיו בעד לפסול את החוק, השופט הנדל והשופט רובינשטיין. עכשיו, למה זה חשוב לי להזכיר את זה? כי הרבה פעמים אומרים שיש שופטים שמרנים בבית משפט עליון. בבית משפט עליון היום יש אולי שופט שמרן אחד. אולי אחד. דוד מינץ, אולי. אין שופטים שמרנים בבית משפט עליון. אין. כל מה שאומרים לכם יש וידע, יש שופטים שהם פחות אקטיביסטים, פחות, לא יודע, פרוגרסיביים בטירוף כמו שאצלנו יש, כי אצלנו הפרוגרסיביים מגיע למצב בית המשפט מכריז על חוקה. מספיק שאתה לא מכריז על חוקה בשביל לא להיות, בשביל להיקרא בישראל שמרן. כל הציץ יכול להיקרא שמרן, אבל שמרנים אין לנו. גם השופטים הדתיים, הנדל ורובינשטיין, הם בעד לפסול את החוק, זה ממש לא שמרני, זה סופר אקטיביסטי. היו 3 שופטים בדעת מיעוט, זה היה במושב של 9, 3 שופטים היו בדעת מיעוט, 2 מהם בכלל לא חושבים על ימניות בכלל, אמרו בוא ניתן לחוק עוד הזדמנות, ושופט אחד שהוא נתן החלטה שמרנית, הוא היה שופט יחסית שמרן, השופט אשר גרוניס אומר, זה סיפור של הכנסת, למה אתם מביאים אותי פה בכלל? אני אין לי סמכות לפסול חוקים, הכנסת קבעה שזה חוק שהוא מתאים לה, ככה היא חושבת, שחררו. אני לא מוכן לדון בזה. והוא היחיד שדוחה את העתירה, וגם מסיבות נכונות, אבל בדעת מיעוט כמובן, אז זה לא משנה. אוקיי, עכשיו מיד, 2012, החוק מבוטל על ידי בית משפט. מיד נהיה רעש ורחש בכנסת. נתניהו, אז הוא ראש הממשלה, זה הכהונה השנייה שלו אני חושב, והוא בעצם נהיה, השנה איזה סלט קצת, והוא מכניס את שאול מופז, שהוא יושב ראש המחנה הציוני, אני חושב זה אז, הוא ראש גוש המרכז, מכניס אותו תחת הממשלה, לזמן מאוד קצר, כי מיד אחר כך מתפרק, והם רוצים להעביר חוק גיוס חדש. לשאול מופז, תחת הלחץ, אומר, אוקיי, חוק גיוס כזה אני לא מוכן בשום פנים ואופן, והממשלה נופלת. זאת אומרת, בגלל שבג"ץ פסל את חוק הגיוס, הממשלה נפלה. ממש ככה, התערבות בעבודת הכנסת ברמה שהיא נוראית, היא משפיעה על כולנו, כי ממשלה שיוצאת לבחירות זה עלויות של מיליארדים, רק באופן ישיר לכולנו, וכמובן באופן עקיף, כי כשהממשלה לא עובדת, יש דברים שלא קורים שהיא יכולה לעשות והיא לא עושה, לשפר את המערכות המאוד לא מטופחות במדינת ישראל. וכמובן יוצאים לבחירות. עכשיו אחרי הבחירות אנחנו מקבלים את מה שנקרא ממשלת בנט-לפיד הראשונה, ממשלת ברית האחים הראשונה, והממשלה מורכבת בלי חרדים בפנים. זאת אומרת יש ליכוד, בנט ולפיד. והממשלה הזאת בין הדברים שהיא לוחצת עליהם זה כמובן להכניס את חוק הגיוס החדש. היא עושה תיקון לחוק הגיוס, תיקון 19 או 18 לחוק הגיוס, היא עושה תיקון והיא בעצם מגייסת חרדים. עכשיו, לא עוזר העובדה שהשנייה שם ביש עתיד, אורנה ברביבאי, אני חושב קראו לה, היה לה איזה פיאסקו שלם על הנתונים של החרדים, כן גוסו, לא גוסו, לא עוזר שהחוק הוא לא בהכרח פתר את הבעיה, למרות יש בהחלט טענות שהוא כן עשה איזה שיקדום בעניין של גיוס חרדים. בכל מקרה זה המצב, אבל אחרי 2 הממשלה הזאת נופלת, היא נופלת על חוק ישראל היום, מה שהיום זה תיק 2000 בבית המשפט, קשור מאוד לתיק 2000 של נתניהו. נתניהו מפיל את הממשלה, יוצאים שוב לבחירות, הכנסת נבנית מחדש, ובכנסת הזאת יש את ליברמן ויש את ש"ס, הם הדומיננטים בסיפור אצלנו. והכנסת עובדת שוב, מתקנת שוב את החוק, עושה תיקון 20 או 21 לחוק, ומיד מוגש בג"ץ, עוד הפעם התיקון הזה לא טוב, הוא לא מוכן. עכשיו בעצם התיקון היה בעצם במתכונת חוק טל מה שנקרא, ולמרות שבית המשפט אמר אל תחדשו, הכנסת אמרה אני כן מחדשת, אני חושב שזה נכון, אני מחדשת את זה עם ההערות ששמתם. וככה היא מחדשת את זה, ב-2017 היא מחדשת את החוק יחד עם ההערות שבית המשפט שם לפי הפרשנות שהכנסת נתנה לזה, ובית המשפט מיד מודיע על בטלות החוק, מגישים עתירה ומיד הוא מבטל תחת מרים נאור. מרים נאור אומרת, אנחנו צריכים חוק אמיתי שיפתור את הבעיה. עכשיו, גברתי היקרה, כל הכבוד, נכונה לרוחה. הכנסת אומרת שזה פותר את הבעיה. זאת אומרת, הממשלה, תבינו איזה טירוף. העם יצא לבחירות בגלל חוק הגיוס, אוקיי? או בעקבות חוק הגיוס בממשלה שמופז היה בפנים. הוא עשה פתרון עם בנט לפיד, הוא יכל להמשיך עם הפתרון הזה, אבל לעם זה לא התאים, הכנסת הזאת, הממשלה הזאת, הקואליציה שנמצאת בכנסת. העם יצא שוב לבחירות, הוא בחר קואליציה חדשה, והקואליציה החדשה החליטה שזה מה שמקובל עליה.
אז מה זה לא מתאים? מה זה הדבר הזה? זה לא מתאים? לא מתאים, אנחנו צריכים פתרון אמיתי. הכנסת קבעה שזה פתרון אמיתי. מה לבג"ץ להחליט מה פתרון אמיתי ולא? אין לו שום, מאיפה אתה בכלל נכנס לפה? בכל מקרה זה החלטה של בג"ץ, וזה חוזר לשולחן הכנסת, ודרעי וליברמן מגיעים להסכמה בעניין הגיוס, ויש את ההסרטה הידועה שהם יושבים בישיבה, וליברמן מפיל את העניין הזה, הוא חוזר בו, או שדרעי לא הבין, לא משנה, בכל מקרה ליברמן מפיל את העניין, הוא אומר שום פנים ואופן אני רוצה חוק גיוס מלא, בסגנון מה שהיה לפני זה, לפיד, הוא יותר אפילו חזק, והממשלה נופלת, והממשלה נופלת, זאת אומרת, יוצאים שוב לבחירות כי הכנסת לא מצליחה להקים ממשלה חדשה, ואנחנו עכשיו נכנסים לסבב הבחירות הזה הבלתי נגמר שהביא אותנו עד הקורונה, ועכשיו בגלל שאנחנו נמצאים במצב כזה, אז הכנסת אומרת לבית המשפט, תקשיבו, פסלתם את החוק, אני לא אעשה את כולם עכשיו עריקים, תנו לנו זמן לשהות, ונתנה, בית המשפט נותן שהות, ואז הם מבקשים עוד פעם עוד שהות, מבקשים עוד שהות ועוד שהות, כי כל פעם לא מספיקים, אז כל הסבבי הבחירות לא הספיקו. אחר כך בקורונה גם כן לא הספיקו, הם ביקשו ובית המשפט העריך, נהיה ממשלת בנט-לפיד מספר 2, כן? שבנט הוא קיבל או לקח את כיסא ראש הממשלה, וזו ממשלה שהיא כולה שמאל והלאה, זאת אומרת מרכז והלאה. והיא יכולה לחוקק חוק גיוס, היא לא מחוקקת חוק גיוס, לא נוגעת בדבר הזה, מבקשת האחות מקבלת, הממשלה הזאת נופלת, יש עוד פעם בחירות, הכנסת עכשיו מה שנקרא ימין על מלא, מבין גביר עד יהדות התורה, מה שיש לנו היום, וגם היא לא מחוקקת חוק, כי יש את המהפכה המשפטית, הרפורמה המשפטית, ועדיין היא לא מחוקקת, מבקשת האחות ובית המשפט נותן. ואז מגיע השביעי לעשירי, ואחרי השביעי לעשירי, בית המשפט מתייצב ליד קפלן, וקפלן צועקים עכשיו, גם בית המשפט צועק עכשיו. הכנסת אומרת לו, אנחנו במלחמה, מלחמה הכי יקרה, הכי... תן לנו... כאילו, זה לא זמן מתאים. בית המשפט אומר לו, לא, עכשיו אני רוצה שיתגייסו. עכשיו, בית המשפט נסמך על כל מיני תצהירי רמטכ"ל וכל מיני דברים כאלה, אנחנו מבחן המעשה רואים שאין שום בעיה. כאילו, הבעיה לא הייתה שלא היה אפשר לחכות, בוא נגיד ככה, אבל בוא נניח שבית המשפט צודק, שלא היה אפשר לחכות, אבל הוא אומר, עכשיו. אין שרקות לבית המשפט לעשות עכשיו, אבל מבחינת בית המשפט, הכנסת עובדת אצלו. ובהחלטה הזאת שניתנה, יש 9 שופטים, כולל השופט סולברג, שהוא נחשב, כמו שאמרתי, שופט שמרן, אבל כמו שאמרתי, אין שופטים שמרנים בבית משפט עליון, אולי אחד, והיא ניתנה פה אחד, זאת אומרת, אין שום הערות לשופטים, עכשיו נכנסים. עכשיו, קודם כל, הריח הפוליטי המסריח, בדיוק עכשיו שהנושא הגיוס הוא תוסס, אז פתאום עכשיו ההחלטה הזאת שעכשיו, מאז 2017 עד היום לא היה דחוף, כמעט 10 שנים, אבל עכשיו זה דחוף, 8 שנים, כן, ב-2024 נתנה החלטה, יש לזה ריח פוליטי. עכשיו, אם בית המשפט רוצה לדאוג לציבור, והוא רוצה לייצג את הציבור, והוא לא מסתכל על החוק, פשוט ששתו גלמתכם, עם כל הכבוד, לכו תשכנעו את הציבור, תרוצו לכנסת, ותצביעו, הכל בסדר. אבל בית המשפט הוא לא נציג של הציבור, בית המשפט הוא הפרשן המוסמך של החוק. כל מה שהוא יכול לעשות זה לעבוד לפי החוק. החוק לא נותן לך אפשרות בכלל לבטל חוק. בוודאי שלא נותן לך אפשרות להגיד לכנסת מתי תחוקקו חוק, ואני לא מעריך לכם את זה יותר. בית המשפט הפך למחוקק ולמייצג הציבור בו זמנית, בלי שום אחריות על הדברים האלה. ממש, זה פשוט המצב. ושימו לב, נפלו 2 ממשלות על הדבר הזה. עכשיו, עוד דבר שיהיה מאוד ברור. הכנסת גם האחרונה, זו שהתפזרה עכשיו, גם היא רצתה לחוקק חוק גיוס, אבל הייעוץ המשפטי לא נותן לה. הוא אומר לה, זה לא עובר מבחן בג"ץ, וזה לא עובר מבחן בג"ץ, וזה לא מספיק טוב, וזה לא שוויוני וכו' וכו'. אבל הכנסת כבר יצאה, מ-2012 אנחנו סוחבים את זה על עצמנו, יותר מ-2002 אנחנו כבר מחוק טל, ואחר כך אמרנו, הייתה הערכה, ועד הייתה ממשלת ברית אחים, ואחר כך היה ממשלה של ליברמן עם דרעי, והעבירו תיקון לחוק. זאת אומרת, נפלו על זה ממשלות, שאול מופז, נפלה הממשלה. ליברמן, נפלה הממשלה, הכנסנו לסבבי בחירות בלתי נגמרים. עכשיו יש לנו עוד פעם כנסת חדשה, והכנסת היא רוצה לחוקק, אבל לא, זה לא במבחן בג"ץ. זאת אומרת, הציבור הולך לקלפי ומצביע, הוא הריבון, והוא המילה האחרונה, אבל לא, בנגד המשפט הוא לא המילה האחרונה. עכשיו, למה כל זה חשוב לנו? זה חשוב לנו בשביל להסתכל על הדברים כהווייתם. אפשר בהחלט להבין, וקל מאוד להבין, את הכעס ואת הזעם שיש בציבור המתגייס או בציבור החילוני, גם מי שאינו מתגייס, על כך שמי שתורתו אומנותו מקבל פטור. אפשר להבין את הזעם. מובן. אבל אי אפשר להבין שכאשר כבר יצאנו לבחירות,
והעם קיבל הכרעה, וההכרעה הזאת לא הייתה לטובת הזעם שנמצא בעניין הגיוס בציבור שכועס על זה וחושב שזה הדבר החשוב ביותר, שהעם קיבל את ההכרעה שלו. ואם העם קיבל את ההכרעה שלו, אף אחד לא יכול להתערב. והעובדה שהולכים כל פעם לבית משפט ועוד בוחרים לו כפיים וקוראים לזה בית המשפט מוציא את התפוח האדמה לוהט מאש וכל מיני משפטים כאלה, זה פשוט אבסורד, זה לא דמוקרטי, לא דמוקרטי בעליל. אני אתן דוגמה על זה, אוקיי? שלהבין כמה המעשה של בית המשפט הוא אבסורדי. תחשבו שהרמטכ"ל, שהוא המנהל הביטחון של המדינה, אחראי על החיילים ועל הנשק למעשה. הוא יום אחד מודיע לחיילים שלו שהוא רוצה שהם יקחו את הנשק שלהם ויתחילו להגיד להם על אנשים ברחוב, לקחת מהם כסף, לקחת מהם את הדירה. אוקיי, מה אנחנו נקרא לרמטכ"ל הזה? עבריין, די שבכלא. נכון שיש לך סמכות על הנשק, ניתן לך נשק, נכון שיש לך סמכות להחליט על החיילים, אבל הסמכות הזאת ניתנה לך, יש לך תפקיד. יש לך תפקיד, אתה צריך, תחת התפקיד אתה יכול לעבוד, לא תחת התפקיד, אתה מועל בתפקידך. עבריין. עכשיו, בהשוואה, בית המשפט נתנו לו פטיש. עם הפטיש הזה הוא צריך לפסוק לפי החוק. והוא לא פוסק לפי החוק, הוא שם את עצמו מעל החוק. נתנו לו פטיש, והוא עושה איתו דברים שהם נגד מה שנתנו לו. שהם לא תחת הסמכות שלו. מה ההבדל בינו לבין הרמטכ"ל שלפני שנייה אמרנו עליו שהוא עבריין כי הוא משתמש בסמכות שנתנו לו לעשות דברים שהם פסולים? מה ההבדל? בעיניי אין שום הבדל. בעיניי המעילה של בית המשפט בתפקיד שלו היא מעילה חמורה ביותר. הבעיה היא שבית המשפט הוא זה שמכניס אנשים לכלא, הוא זה שפוסק, כן? גם אם הייתה הפרקליטות רוצה להגיש עכשיו תיק לבית משפט, בית המשפט דן בזה, אפשר לעשות כזה דבר. מי שצריך בסוף לקבל את ההחלטה זה הכנסת. והכנסת שהיא צריכה לעמוד לשלה היא לצערנו לא עומדת, ובזה ספציפית הכנסת בוודאי צודקת כמו שערכתי להסביר. עכשיו נדבר על עוד שני דברים לסיום. דבר ראשון נדבר על העניין של השוויון פה. פטור תורתו אומנותו לא ניתן לחרדים. תמיד אומרים פטור לחרדים, זה לא פטור לחרדים. פטור תורתו אומנותו ניתן לכל אדם שמוכן לשבת 8 שעות וללמוד במקום מסודר. מקום שיש בו פיקוח. כל אדם, יהיה זה היא, יהיה זה הוא, יהיה זה חילוני, יהיה זה דתי, יהיה זה חרדי. כל אדם שמוכן ללמוד 8 פלוס שעות לפי החוק במקום מסודר עם פיקוח, הוא זכאי לפטור תורתו אומנותו. לכן החוק הזה הוא קודם כל שוויוני. כי כל אדם זכאי, תחשבו לצורך העניין, החוק קובע שאישה אחרי לידה היא זכאית, חוק שעות עבודה ומנוחה, חוק עבודת נשים היא זכאית לחצי שעה או שעה פחות עבודה במשך כמה חודשים אחרי שהיא חוזרת מחופשת לידה. תבוא אישה אחרת ותגיד זה לא שוויוני, אישה שלא ילדת, כן? אישה שלא ילדה. תגיד זה לא שוויוני, אני לא מקבלת את הקיצור הזה. אבל יגידו לה בסדר, אם את רוצה, את יכולה לנסות להיכנס ללדת בעזרת השם. וגם את תקבלי את הקיצור. כן, אבל אני רוצה לקבל את זה בלי. אומרים לה אבל זה לא שהחוק נותן. היא אומרת, לא, זה לא שוויוני, אני רוצה שתבטלו את זה. זה אבסורד. ברור שזה אבסורד. כי יש לך אפשרות לעשות משהו, את לא עושה אותו. בסדר, הכנסת קבעה שזה דבר מספיק חשוב להביא ילדים במדינה, שהמעסיק ישלם על זה, שהאישה מולדת, אוקיי? בביטוח לאומי ישלים לו, אוקיי? אותו דבר, הכנסת קבעה שזה מספיק חשוב ללמוד תורה, אוקיי? תורתו אומנותו, בשביל לא לגייס לצבא. זה חוק שוויוני. זה דבר ראשון. דבר שני, האם זה פוגע בכבוד האדם וחירותו? אז פרופסור פרידמן, שהוא לא חשוד על ימניות בכלל, אבל הוא לפחות ישר, הוא אומר, איזה פגיעה בכבוד יש לזה שבן אדם הולך להתגייס לצבא כי מישהו אחר לא מתגייס? שהוא הולך לשרת את המדינה, מישהו אחר לא משרת. זה פוגע לו בכבוד ובחירות? זה לא פוגע לו שום בכבוד ובחירות. אם יש לכם בעיה עם החירות שבכלל מדינת ישראל מגייסת, אז יש לכם בעיה עם החירות. זה שמישהו אחר כן מתגייס או לא מתגייס, איך זה פוגע לבן אדם בכבוד ובחירות? זאת אומרת, גם מהמקום הזה אי אפשר לפסול. אז אני רק מסכם. בית המשפט אין לנו חוקה במדינת ישראל, ולפיכך לבית המשפט אין שום סמכות לפסול חוקים. בית המשפט הקנה לעצמו סמכות. בפסק דין המזרחי מיד בסמוך לרצח רבין, על ידי חוק שחוקק ברוב מזדמן, ממש קטן, שהוציאו ממנו את המילה שוויון, והוא הקנה לעצמו סמכות לפסול חוקים בשם השוויון, ואחר כך בשם מה שנקרא החוק, כלל ההסדרים הראשונים, ואחר כך בשם זה שהחוק כן עובד, החוק לא עובד, הוא פסל את החוק יותר מ3 פעמים. בית המשפט פסל את החוק, ועכשיו בית המשפט הכריז עכשיו, ויותר מהכל הוא הפך את האנשים הריקים למפרע. עד עכשיו לא היו עבריינים, מעכשיו הם עבריינים. תחשבו שהכנסת הייתה מחוקקת חוק,
שכל מי שבשנת 2000 נסע עם אופניים בלי רישוי, אז הוא עבריין. ברור שהחוק הזה פסול, אתה לא יכול להפוך אנשים עבריינים למפרע, הכנסת לא יכולה לעשות את זה, אבל מסתבר שבית המשפט יכול לעשות גם את זה, להפוך אנשים עבריינים למפרע. אני אומר עכשיו בפן האישי, כשאני רואה את הפלג ירושלים מפגין, באמת מעלה לי את הדם. הם עושים הרבה חילול השם ומאוד אנרכיסטים. עכשיו אני יודע שמפגינים לא מהסיבות הנכונות, אבל בנושא הזה ספציפי, הפגנה נגד זה שמכניסים עריקים, משתמטים לבתי כלא, אני ממש חושב שזה מההפגנות המוצדקות ביותר שהיו בקום המדינה. כי בהחלט מדובר פה בפגיעה בדמוקרטיה, וזו הפגנה, אני חושב שמאוד מאוד מוצדקת. בעניין הזה, ההתנתקות, כמה שהיא כואבת, והייתה עכשיו החלטה שהיום, אחרי 7/10, מקובלת כמעט על כולם, שהייתה החלטה נוראית, ההתנתקות התקבלה בכנסת, זה עבר בחוק, וגם שהיה רעש שהציבור לא רוצה את זה, אריק שרון הוציא את כולנו שוב לבחירות, הוא לא זכה להגיע לצד השני, הוא קיבל שבת, כמו מפלגת קדימה, אולמרט היה ראש ממשלה, והציבור בחר באותם אנשים שהצביעו בעד ההתנתקות. זאת אומרת, זו החלטה שהכנסת קיבלה. לא אוהבים אותה, היא החלטה נוראית, אבל היא חוקית, בדיוק ההפך מחוק הגיוס. כי מי שקיבל את ההחלטה זה לא הכנסת, מי שקיבל את ההחלטה זה בית המשפט שאין לו שום סמכות לעשות את זה. עכשיו רק השלמה, כי בדיוק עכשיו הכנסת התפזרה, ועברו שני חוקים, חוק יסוד לימוד תורה ותיקון לחוק המעצרים, אז נעבור על שני בקצרה. תיקון חוק המעצרים בעצם אומר שעד הכנסת החדשה, כמה חודשים ניתנו לזה, עד הכנסת החדשה בעצם לא יהיו מעצרים נגד בחורי ישיבות, כי בעצם הכנסת עכשיו לא יכולה לחוקק, היא רוצה לחוקק, אבל לא יכולה לחוקק, אז דוחים את זה לכנסת הבאה, ובינתיים לא יהיו מעצרים, זאת אומרת, נותנים הערכה לביטול, נותנים הערכה לעובדה שבית המשפט ביטל את החוק וגרם למעצרים, נותנים הערכה ועכשיו לא עוצרים אותם. חוק יסוד לימוד תורה הוא בא בעצם להגיד, ככל ויש חוקה, אין חוקה, אבל ככל ויש חוקה, אז חוק יסוד לימוד תורה קובע שיש עוד ערכים מלבד חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שהם ערכים חשובים למדינה, ביניהם, לא ביניהם, אלא חוק יסוד לימוד תורה, סעיף 1, לימוד תורה זה ערך שהוא חשוב לבית המחוקקים של מדינת ישראל, לעם ישראל, הוא חשוב. ולכן כאשר חוקק חוק גיוס לאבא, התקווה היא שלא יהיה ניתן לפסול אותו בטענה שהוא פוגע בשוויון, כי יש עוד ערכים למדינת ישראל, ביניהם לימוד התורה. אוקיי, עכשיו אני כבר אעשה ספוילר מראש, לבית המשפט זה לא מעניין, הוא כבר פסל חוקי יסוד, הוא כבר במצב כזה שהוא חושב שהוא לא רק יכול להכריז על חוקה, אלא יכול לפסול ולהגיד איזה חוקה היא כן טובה ואיזה חוקה היא לא טובה, זה המצב, מצב בטטה. וזהו, אני חושב שהקפתי פחות או יותר את רוב הדברים, את רוב הנקודות, אבני הדרך החשובות בעניין של בית המשפט קונה לעצמו סמכויות לפסול חוקים וכל העניין שקשור לחוק הגיוס בפריזמה החוקית. אני מקווה מאוד שנהנתם, מקווה מאוד שאספתי לכם איזשהו משהו. אני מבקש, סלחו לי הערות וכל העניינים האלה ותעבירו את זה הלאה. כמובן, אנחנו מתחילים פה משהו חדש, אני חושב שבאמת לשבת ולסדר את הדברים מההתחלה עד הסוף, לעבור היסטורית, חוקית על כל הדברים ולהציג אותם כהווייתם, עובדות קודם, ואני מקווה שיהיה לנו דרך ארוכה ביחד. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד מעניינת, גם מבחינת השינויים של ישראל במעמד העולמי, בעקבות המלחמה, גם אנחנו עוד שנייה בבחירות חשובות מאוד לכנסת, וגם אנחנו בעידן ממש האיזון המשפטי בין הכנסת לבית המשפט כל כך נשחק שהוא כבר ממש מאיים להתפרק. ספרו לחבריכם וניפגש בפרק הבא.